שלום, כאן סיגל תפארת, והיום אני רוצה לספר לכם מה זה מאמר שפיט. מאמר שפיט זה סוג של מאמר אקדמי שעובר תהליך של שיפוט, אוקיי? לכן קוראים לו מאמר שפיט. למה הכוונה? אם לי יש איזשהו רעיון, אני יכולה ללכת ולאסוף נתונים, לבצע מחקר, ואז על סמך הנתונים האלה לכתוב איזשהו דוח מחקר. זה בעצם הצעה למאמר שהתפרסם. אני לוקחת את הדוח שכתבתי, ואני שולחת אותו לאורכת של אחד מכתבי העת השפיטים, יש הרבה מאוד כאלה. היא עוברת על זה ובודקת אם יש בזה, אם זה בכלל בכיוון הכללי. אם כן, היא מעבירה אותו לכמה שופטים, בדרך כלל שלושה. אלה שופטים מומחים שחקרו דברים דומים באותו תחום שלי, והם צריכים לקבל החלטה האם לקבל את המאמר הזה לפרסום או לא. בדרך כלל ההחלטה שלהם תהיה שלילית. הם יסרבו לקבל אותו לפרסום, במיוחד אם כתב העת הוא איכותי. אבל לפעמים הם יקבלו אותו כמו שהוא, מאוד נדיר, או שהם יבקשו שאני ארוך בו כמה תיקונים. בגלל זה קוראים למאמר כזה מאמר שפיט, כי עובר תהליך של שיפוט. עכשיו נניח שאני נכנסת לתוך כתב עת, אתר של כתב עת, מה אני רואה שם? אני רואה פרטים על ההוצאה לאור, במקרה הזה אל סביר, אני רואה שם את השם של כתב העת, לדוגמה Computers and Human Behavior. אני יכולה לראות צילום של הגיליון. אני יכולה לראות את הציון של כתב העת שאומר לי עד כמה הוא איכותי. זה נקרא Impact Factor, על זה בהזדמנות אחרת. ואני יכולה לראות רשימה של המאמרים האחרונים שהתפרסמו בתוך אותו כתב עת. עכשיו, לכל הוצאה לאור יהיה פורמט שיראה טיפה אחרת, אבל אלה הפרטים שאתם יכולים לראות בתוך האתר של כתב העת. יכולים גם לראות מי העורך ודברים נוספים. אם אני נכנסת לתוך מאמר ספציפי, אני יכולה לראות למעלה את שם כתב העת ועוד פרטים ביבליוגרפיים. אני יכולה לראות את הכותרת של המאמר, את המחברים, ובאיזשהו מקום תהיה לי אפשרות להוריד את הקובץ. מתי אני אוכל להוריד את הקובץ? או אם נכנסתי דרך הספרייה האקדמית שאליה אני שייכת, או אם האתר פתוח לכולם. אם אני אכנס לתוך הפורמט PDF, אני אראה פרטים שהיו לי קודם, כמו הכותרת והמחברים. ועכשיו אני אראה גם את התקציר, שזה החלק הכי חשוב במאמר, כי הוא מסכם את כולו, ואני אראה את המאמר כולו. עד כאן לגבי מאמרים שפיטים.